טוב, עכשיו אנחנו נוסעים לטוקטוק. הטוקטוק לוקח אותי, קבעתי איתו מחיר בלי לשאול אותו. אני נותן לו 50 בת להביא אותי למקום של בודי בודי מסאז', שזה דבר שלא ניתן להשיג אותו באף מקום. כמובן שזה ללא סקס, ללא ליידי בוי וללא ילדות קטנות. הוא מגיע איתי לתוך המשרד, אומר להם, נותן להם הוראות, מוודא, ומגיע אחרי שעה לקחת אותי למלון. הוא מקבל 50 בת לכל צד. שתבינו, 50 בת זה רק 5 שקלים, והוא בבסוט.